ראשון, שהמשחקים בסך הכל היו מרגישים כבר יותר מחוברים? כן, צעד צעד. היה לנו כיף ביחד שבוע. המשחקים האלה עוזרים ככה לראות איפה אנחנו עומדים, אבל עדיין יש לנו דרך מאוד ארוכה. רצינו כמובן להכניס גם את סוני ואת אנדרו לקצב, אבל בגלל מחלות ופציעות יש דברים כאלה שקורים. ניצחון אתמול היה מאוד חשוב גם בשביל הביטחון שלנו, בטח ששתי שחקנים חשובים לא משחקים, אז באמת ראינו כוח של קבוצה, וזהו, ממשיכים לחבר. זה שיש כישרון אנחנו יודעים, אבל עוד פעם, יש לנו הרבה מה לעבוד ולהתקדם. גל, איפה אתה מרגיש את הקבוצה מבחינת התיאום ההגנתי עד עכשיו? אתמול אני חושב שהגנתית עשינו קפיצה גדולה לעומת המשחק הראשון. דווקא בקטע ההגנתי אני מבסוט, אני חושב שאנחנו בדרך הנכונה. בהתקפה, השיטה שאנחנו משחקים ומה שארז מנסה להכניס לנו זה שיטה קצת פחות קונבנציונלית משיטות אחרות באירופה, אז לנו החבר'ה הישראלים שרגילים לזה מהנבחרת זה בא יותר בקלות, לחבר'ה החדשים צריך קצת יותר סבלנות ולהכניס את זה, אבל אני בטוח שעם הזמן גם התאום ההתקפי יגיע לרמה גבוהה. אני מניח שיש איזשהו, אתה יודע, גם מאבק בינך לבין יוגב על דקות, זה משהו שדוחף את שניכם קדימה, להיות יותר טובים כל הזמן? אני מרגיש שיש מאבק. אנחנו קבוצה, יש לנו הרבה שחקנים על כל עמדה, כל שחקן ביום נתון יכול להתעלות ולתת משחקים טובים. זהו, ראינו את זה בשתי משחקים. בשביל זה אנחנו סגל רחב שכל יום מישהו אחר יבלוט. מילה על ויקטור עד, שהיה נראה מהצד שהוא, אתה יודע, מאוד מגוון, גם אותו פוינט גארד בטח נוח להזין אותו, גם אותו, גם את מייק צילמס. כן, ויקטור נתן שתי משחקים טובים. באופן קורט הוא כוח, כמו שאמרת, מאוד מגוון. וכיף שחק איתו, כמו עם מייק, כמו עם שאר השחקנים. צריכים שסוני ואנדרו יחזרו באמת לראות איך אנחנו משלבים את כל הכוחות ביחד ולעשות את זה בדרך הנכונה. אולי רק לסיום, מייק שחקן הגנה בצבע, שחקן התקפה בצבע, אתה יודע, בסט גיים שפוינט גארד אוהב, אתה יודע, לתת את הכדור בהתקפות הראשונות ולתת לו לעשות את העבודה? גם מייק וגם קולטון, אני חושב שזה משהו ש... היה לנו פחות שנה שעברה, הכוח הזה בצבע, שיש לך חבר'ה שאתה יכול לתת להם את הכדור, ואתה יודע שייצאו מזה דברים טובים. ללא ספק, זה כוח שאנחנו לומדים לנצל, נלמד לנצל, ונרצה לנצל כמה שיותר. תודה רבה. תודה.